בשבוע שעבר פסק בית המשפט האירופאי לצדק פסיקה תקדימית בנוגע למערכת היחסים בין המשתמשים ובין גוגל. ביקשנו מעורך דין חיים רביה לפרשן לנו מה בעצם חדש בפסיקה הזאת וכיצד זה משפיע על המשתמש הישראלי. אז דבר ראשון, חיים, תגיד לנו מאיזה משרד עורכי דין אתה מגיע. אני מפרל כהן צדק לצר ברץ, אני שותף וראש קבוצת האינטרנט במשרד. אוקיי. מה בעצם חדש? מה קרה שבוע שעבר? מה שקרה הוא שבית המשפט האירופאי הורה לגוגל למחוק תוצאות מעמודי החיפוש שלה, תוצאות שמקשרות לאתרים אחרים, למרות שהמידע בהם הוא נכון. הסיבה, המידע כבר לא עדכני, לא מדויק, מופרז, ולפיכך הוא פוגע בזכות לפרטיות של יחידים שמתגוררים באיחוד האירופאי. אוקיי. הבחור הזה שטבע את גוגל, למה הוא לא הלך לאותו אתר שפרסם את זה וביקש להוריד את זה? למה הוא ביקש לעשות את זה, מגוגל לעשות את זה? המידע הזה היה נכון. אותו ג'נטלמן גונזלס מספרד, בשנת 2008 נקלע להליכי הוצאה לפועל, שבמסגרתם התפרסמה מודעה על מכירת נכס שלו, כדי לממש את הנכס ולהיפרע את החוב לביטוח הלאומי שהורחב. אבל הוא הסתיר את הדברים ברוח טובה, בלי צורך במחירת הנכס שלו. לכן המידע שפורסם באתר המקור היה נכון לשעתו. אוקיי, אז הוא לא יכל להגיע לאתר לבקש להוריד את הפרטים, הוא בעצם פנה לגוגל בשביל שתסתיר את הגישה, תמנע את הגישה לפרטים האלה. נכון, אם אני זוכר נכון במקור, הוא טבע את שני הגורמים. ההליכים המשיכו מול גוגל מפני שבית המשפט הספרדי הפנה לערכאה האירופאית הגבוהה שאילתה, והיא כמובן השאלה היותר מעניינת, ובית המשפט האירופאי הכריע כפי שהכריע. אז מה זה אומר מבחינת גוגל? גוגל בעצם הפכה, זה הופך את גוגל לרגולטור של האינטרנט? לא, זה הופך את גוגל למי שמצנזר מידע. אבל האמת היא, זה לא חדש. גוגל מצנזרת מידע בכל מדינה שבה היא פועלת. היא עושה את זה לפי הכללים והחוקים והרגישויות של כל מדינה ומדינה. אז בארצות הברית היא לא עושה השלמות אוטומטיות לעניינים של זכויות יוצרים והורדה בלתי חוקית של קבצים. באירופה היא כעת תצטרך להיענות לדרישות של אנשים למחוק מידע שנוגע לפרטיותם. כמובן לא בכל מקרה ולא בכל תנאי, אלא במקרים מסוימים. ולהבדיל, בסין היא צריכה לצנזר את מה שלא נוח לשלטונות ששם. תראה, אנחנו יודעים שביוטיוב, למשל, מי שיש לו טענה שהתוכן פוגע בזכויות יוצרים, יכול לפנות לגוגל, וגוגל בדרך כלל מורידה את זה, מורידה את התוצאות האלה. אז מה, אז אנחנו בעצם נראה עכשיו הרבה מאוד אנשים שפונים לגוגל כי לא מוצא חן בעיניהם מה שכתוב עליהם בעיתון, למשל פוליטיקאים, למשל פדופילים, אוקיי, הם בעצם הראשונים שפונים, תהיה פתאום לגוגל שליטה במה, איך ייראה העולם שלנו? תראה, א', בואו נהיה ריאליים. לגוגל יש שליטה במה אנחנו יודעים על הזולת. מה שלא קיים בגוגל כאילו לא קיים בכלל. וזו הסיבה שאותו גונזלס מיקד את המאמצים שלו בחברה הזו. דבר שני, אנחנו חייבים לדעת שגוגל פועלת בטריטוריות שונות מכוח חוקים שונים, ובארצות הברית, אם הזכרת הורדה של קבצים מפרים מיוטיוב, זה מפני שיש הליך מאוד מוגדר בחקיקה האמריקאית שמטפלת בזה. אירופה, אחת מהנקודות הרגישות שם זה פרטיות. ואכן, בהתקיים תנאים מסוימים, אירופאים יוכלו לדרוש מגוגל להסיר מידע עליהם גם אם המידע הזה הוא נכון. לא בכל מקרה, לא בכל תנאי. פוליטיקאי לדוגמה, זה בן אדם שהמעמד הציבורי שלו מצדיק את המשך פרסום המידע, וקרוב לוודאי שאפילו באירופה, שהיא מאוד מאוד מגנה על הפרטיות וחופש המידע וחופש הביטוי הם טיפה פחות חזקים שם לעומת ארצות הברית, גם שם ישאירו את המידע על הפוליטיקאי. אשר לפדופיל, אתה יודע מה אנחנו עורכי הדין אומרים? אלוהים נמצא בפרטים. תלוי מתי הוא הורשע, תלוי אם הרשעתו כבר נמחקה וכיוצא בזה. אבל נכון הוא שפדופיל הוא אחד הראשונים שפנו לגוגל בדרישה להסרת מידע בהסתמך על הפסיקה החדשה. אז בוא נעבור לארץ. מה זה אומר לגבינו המשתמשים הישראלים? טוב, באופן ישיר זה לא אומר כלום, מפני שפסיקה אירופאית לא חלה כמובן במישרין בארץ. יותר מזה, אנחנו סובלים מחקיקה מאוד מאוד מיושנת בנושא הגנת הפרטיות. אם החקיקה האירופאית שמכוחה גוגל נדרשה לעשות את מה שנדרשה, היא חקיקה ממחצית שנות ה-90, אנחנו פועלים בישראל עם חוק משנת 81.
אנטיקה, בכל מונח, בכל ביטוי אפשרי, בכל היבט אפשרי. החוק הזה טעון תיקון מיסודו. מבקר המדינה העיר על זה לפני שבוע הערות מאוד חריפות על כישלונו של משרד המשפטים, מחלקת ייעוץ וחקיקה במשרד המשפטים לעדכן את החוק. אבל באופן מפתיע יש בחוק הזה משהו שיכול לעזור למשתמשים שמרגישים שדבר מה בפרטיותם נפגע מתוצאות החיפוש. יש בו סעיף, סעיף 14, שאומר שאדם רשאי להגן, לעיין במידע שעליו, שנמצא במאגר מידע, ואם מצא שהמידע הוא לא שלם, עדכני, מדויק או ברור, הוא רשאי לדרוש לתקן אותו או למחוק אותו. עכשיו, מה זה מנוע החיפוש של גוגל אם לא מאגר מידע ענקי? אז זה פתח לישראלים שחשים נפגעים ממידע שמתפרסם בגוגל. האם תידרש פסיקה בנושא או שינוי חקיקה? לא, א', החקיקה היא קיימת. אני מניח שגוגל לא תעשה את זה בשמחה ולא תעשה את זה ברצון, וייתכן שידרשו הליכים משפטיים כדי לאכוף עליה את הוראות החוק במובן הזה. צריך להבין שיש גם מקום לשיקול דעת של בעל המאגר. השאלה מה זה מידע שאינו עדכני, מה זה מידע שאינו ברור וכיוצא בזה. גוגל, בגלל שהיא באה מתרבות אמריקאית שמקדשת את חופש המידע, סביר להניח שהיא לא בקלות תיאתר לפניות כאלה. ובמקום שלא תהיה ברירה, יהיו מי שינקטו הליכים משפטיים. אז תודה רבה, עורך דין רביה. תודה לך.